משהו לספר לך. אני לא בן נוער! הו הו הו! נו, אז למה לא אמרת קודם? בן כמה אמרת שאתה? אני... בן 12. טכנית לא בן נוער. כשהיינו בחיים, בני נוער היו מצרידים אותנו בחנות. תמיד מתחצפים ללקוחות עם המוזיקה הרועשת שלהם והמכנסיים הקצרים הלא מכבדים האלה. אז החלטנו לנדות אותם, אבל אז הם נקמו בנו עם מוזיקת הראפ המודרנית הזו. המילים היו מלאות שנאה כל כך. שורי, ביי, הם מבאסים. כולכם בתוך המכנסיים, זה לטיפשים. לא! זה היה מזעזע כל כך ששנינו נקינו בהתקף לב. בגלל זה אנחנו שונאים כל כך בני נוער. נכון, יקירי. אבל הם חברים שלי, אני לא אוכל לעשות משהו כדי לעזור להם? האמת שיש דבר אחד. אתה מכיר איזה ריקוד מצחיק כלשהו? יש אולי משהו אחר שאוכל לעשות? לא! אוקיי, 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 אוקיי. טוב, האמת שאני מכיר את ריקוד הטלה הקטן. אבל אני לא יכול לרקוד אותו בלי תחפושת של טלה, אז חבל. אוקיי, טוב. תחפושת של טלה. אז מי רוצה? טלה חמוד קטני. אני רוצה, אני רוצה. אז לך מהר תגיד שלום יפה לאימא. שלום לך, שלום לך. אז צעד לך בתוך שדה. כן, עוד, עוד. רק אל תשכח לחבק תינוק מתוק. זה באמת היה ריקוד ממש יפה של בנות, ילד. חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.